תיאטרון שבט יהודה רמות בבימויו של יהודה וקסמן. אהבה שלי תחיה כל עוד אני חי. כל הגברים דומים בהבטחות שלהם. כי הרי שמדובר בחלופה, גם החכמים הכי גדולים נופלים בפח. אני מאוהב. אתה מאוהב. את לא מאוהבת. אם היית מגלה לך את סודי, היית רואה שגם אני איבדתי את הראש. יש בה מין מתיקות כובשת. ואל תחטטי בכל פינה כדי לראות אם יש משהו לגנוב. איך אפשר לגנוב מבן אדם שנועל את הכל? אתה בלתי גניב. תראי לי את הידיים שלך. בבקשה. עכשיו את השניות. את השניות. הנה השניות. מעיל מלונדון. חולצה מפריז. מכנסיים מוונציה. קרבטה מרומא. אתה מכיר נערה צעירה בשם מריה? אני מכיר. מה אתה חושב על נערה זו? נערה מקסימה ביותר. והופעתה חיצונית? נהדרת. ובכן, החלטתי ואני נחוש בדעתי לקחת את מריה לאישה. מה? לך למטבח ותשתה מים. רק מים, לא חלב. אני רוצה שתתחתני איתו. ברשותך, אני לא אתחתן איתו. אני מלא הערכה אלייך ביתי, אבל ברשותך את תתחתני איתו ועוד הערב. ישננו צודק. אתה ברור אדוני, אין שום ספק בכלל. מה, אתה יודע על מה דיברנו? לא, אבל אתה לא יכול שלא להיות צודק. ממני, פושע שכמותך, ב25.5%! אתה אחוז בטבע לעוד אחוז! 5,000 פרנק על הימנעות ממשחקי קלפים. להפוך לנדוניה את כל ההוצאות שהיא לא תעשה. בעיות גדולות אין לי. חוץ מי, שיעול קל. זה שום דבר. למי אין את הבעיות האלה? כמה אורחים יהיו? 8 או 10. אבל צריך להכין רק ל8. הסוסים שלך, אדוני? בונצ'ו! הם אפילו לא במצב של הליכה! הם מושגים מופשטים! רוחות רבי! מר ז'אק הפך להיות פילוסוף! מר ולך הפך לדמיניק שאין לו סוף! לקחת לך בעל זקן, ואחרי מותו, את יורשת את כל רכושו. היא צריכה לחכות ולקוות שמישהו ימות! את מתחתנת איתו, בתנאי שהוא הופך אותך מיד לאלמנה. את כמו הפרח הכי יפה שבגן העדן. הוא מגעיל! מה אומר הייצור המתוק הזה? היא אומרת שאתה ממש מקסים. מעולם לא ראיתי דבר מקסים כמוך להחזיק בך זה אושר גדול. מספיק! מה דעתך על נערה הזאת? לא מצאתי בה מה שציפיתי למצוא. יופי מצומצם ושכל לא בשפע. אבל רק עכשיו אמרת לה שבחי. אם לא היה לך סלידה כזאת כלפיה, הייתי נותן אותה לך. לי? כדי לגרום לך נחת, אבא, הייתי מוכן לקבל את הדין ולשאת אותה לאישה. לא, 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 לא. אני אוהב אותה. אהבתי אותה מהרגע הראשון שראיתי אותה. אני אלמד אותך לחבל אותי. תנו לי מכה! אתה באיומים שלך. אתה לא מפחיד. לעולם לא! אני אראה לך! לקחת לרוב אישה צעירה, וגם את זה הוא לא רוצה לקחת ממני. ביאת! ביאת! מה קורה פה? מי קורה? גנבתי אותה! ומי אתה חושב? בכל הקהל הזה. יצרי את כולם. גנבו לך את הכסף? זאת ההזדמנות שלי להתנקם במזכיר שבלר. ומי שגנב לך את הכסף הוא המזכיר שלך, ולר. אני חושב כך. על סמך מה אתה חושב כך? אני חושב כך, על סמך שאני חושב כך! מה הצבע שלה? חומה! זה בדיוק מה שרציתי להגיד! חומה אדמדם! נשבענו אמונים זה לזו! נשבע אמונים לקופה שלי? הבת שלי הסכימה לאירוסין איתך? אני מכניס אותך למנזר! ולרואי שהציל אותי מתביעה! חבל!
שהוא הציל אותך מתביעה. מה קרה? מה קרה, אדון הפגור? אני רואה שאתה מאוד נראה. אני מתכוון, אדוני, שהוא אבא שלי. אבא שלך? חפש לך סיפור אחר. סמל המשפחה מקורקע על הזרוע שלי. הנה גם עליי את סמל המשפחה. גם לי יש את הקעקוע של המשפחה. בואו ילדים שלי. אבא! הוא גנב ממך. כן, בדיוק. מי סיפר לך? מר ג'אק. עליך לבחור קופה או מריאן? במריאן או בקופה? במריאן. פנסיונרים בוחרים בקופה. שהצעירים ילכו לחופה ואני אתחתן עם הקופה! אני מסתכל. מי זה? הוא היה מדהים. ממש מדהים.